אני לא יודעת מה איתכם ואיפה אתם עומדים בעניין משלוחי המנות, אבל השנה אני מרגישה ממש בגלל המצב, פשוט יש לי פחות אנרגיה להשקיע במלא מלא מלא סוגי עוגיות ולעשות כזה משלוח מנות ענק. וגם מסקנות שלקחתי לעצמי משנים קודמות, להירגע. להירגע, באמת להירגע עם המשלוחי מנות. ממש כתבתי לי לעצמי את זה, שאני לא אשכח שהשנה אני מכינה רק שני סוגים של עוגיות וזהו. החלטתי לקחת רעיון שמכם, שאתם שלחתם לי שנה שעברה, אני כתבתי לכם, תנו לי רעיונות, שאלתי לכם איזה רעיונות יש לכם משלוחי מנות. והיה שם רעיון ממש חמוד להביא משלוח מנות של בסגנון תה, ננה ועוגיות. אז קניתי צלחת כזאת חמודה שהיא גם רב פעמית שאפשר להשתמש בה שוב, ועציץ ננה, שאתי צלחת כזה יפה, כמה שאפשר. וכוס, הכי כוס של תה אותנטית כזאת שאפשר להתקרב, לא הכוסות הקטנים האלה, שזה רק שני שלוקים, נו, כוס כיפית, הכי אותנטית שאפשר לתה. ויש לי פה שני סוגי עוגיות, הכנתי אוזני אמן, והכנתי ביסקוטים, שאני אוהבת כל כך את העוגיות האלה, וזה הכי קלאסי עם תה. וזהו, אני אסדר לי את זה פה. ולהשתכל.